הוא מפחד. תן גז. תכניס את הראש, זה לא טוב לוידאו. למה הוא נעצר? ועוד כתוב גרירה וחילוץ, נו באמת. הנה עכשיו הוא דופק את הגז. לא, הוא עובר את זה. הוא הפוך, הוא יותר גבוה ממנו. יותר גבוה, זה גם יותר חדש, יותר כוח. גז, גז! הנה. מה? הפחד? נו? תעבור. לא, אל תעבור. אני אומר חבר שלי עבר, אני לא אעבור, נעשה לכם בושות. לא, לא קשור, גם הוא שם ואני פה. זה כולם עולה עשן, אתם יודעים, זה לא עשן. כי זה נוגע באגזוז ובזה. צלם. בוא נתחיל לא פה, לא טוב. היה צריך יותר ימינה לעשות. הוא היה צריך ללכת יותר ימין, אתה רואה שם סלע, אתה רואה אותו? ראית פנייה? זה לא טוב לעבור. למה אין לך לקרקע? רק הוא פייבר, נכנס עד החצי מהעשר הזה. טומטם כזה. וזה בנזינה, הולך לאוטו. אם הם עוברים את השני הם מלכים. אתה מפחיד, אם הוא סוחף אותך את נופלת.